זה דפקט, לא סיים, כיתה ט' בוא יא מניה. אתה לא מבין אם איתה מסוכסך, אני מתוסבך, אני אחד שרק לפח אייפון 16 והלך. אתה מכוער כל כך שהחלטתי לא להיות עם אמא שלך, כדי שלא יהיה לך אח. אתה עוסק בשיט, אני עוסק מורשה. יש לך פרצוף של פייסבוק בעברית, וריח מהפה. חושב אתה תמיד צודק, אז תשתוק. הטמטום שלך מדבק, אז תשתוק. חושב אתה קליבר, תספור את ג'סטין ביבר, תביא לו בייביסיטר. מתחת פה לקטלה עם כל הגנג, מי שמתעסק אוכל פה גנג בנג. תעשה מה אתה מבין, יהיה מה יהיה. יאללה קום, שטוף, שב, אל תענה